שיש פה כמה שחיכו לזה הרבה מאוד שנים. תשמעו, לא אשמח אתכם לדעת. תראו, איחוד עושים באהבה או לא עושים בכלל, כמו חומוס. עכשיו, זה לא סוד שלא כולנו היינו חברים מדהימים כל השנים, אבל חשבנו, זאת אומרת, היו כאלה שחשבו שזה יהיה אפשרי לעשות את הדבר הזה, מפיקים באו והתחלפו מתוך ייאוש, אני מכיר כמה שממש הודו לשם שהם יכולים לסגור את הטלפון כשהם לא צריכים לענות לאחד מהם, החפרן מביניהם, לא משנה. אבל באמת, היו דיונים קשים, שש שנים של דיונים בשביל לעשות פאקינג ייחוד לשיר יום מעונן ולעשות... לא שבאמת אי פעם עשינו את זה, כן, זה ארץ נהדרת, אבל לא משנה. היו מתים לרקוד כמונו. ובאמת, אחרי כמה דיונים שבהם נאמרו דברים מטומטמים לחלוטין, שבאמת, הייתי כבר כל כך במקום אחר וסירבתי, במשך הרבה זמן סירבתי, יושבים פה באולם אנשים שיודעים כמה סירבתי, עד שמישהו פה אמר לי שזה יהיה מהאירועים שאני אצטער עליהם בגיל 60 שלא עשיתי. הכוונה שלו הייתה טובה. אז נסחפתי. ולא רק שנסחפתי, גם נרתמתי, נתתי מעצמי, אני נשפע לכם. אז אנרגטית זה לא כל כך עבד, ואני באמת לא מאשים את זה בלבד במה שקרה, אבל איכשהו יצא שממש שבוע אחרי מסיבת עיתונאים, התחלתי להרגיש כאבים. בהתחלה הם היו כאבים קטנים כאלה, פתאום פה, פתאום שם, אז אמרתי, טוב, הזקנה, גיל 40, לא רקדתי 6 שנים. יש מחיר. אז הלכתי לפיזיותרפיה ולמסאג'יסט וחי בסרט. תשמעו, יחסית הייתי בכושר טוב. רצתי, התאמנתי, זה לא היה אמור לקרות, אבל עדיין האמנתי שזה בגלל הזקנה. אז שיאצו ופיזיותרפיה וקצת אמבטיות חמות ומדבקות סיניות ושום דבר לא עוזר. ולא רק שזה לא עוזר, זה הולך ומתגבר. והולך ונהיה ארוך יותר מפעם לפעם.